אוקיי, בסרטון הדרכה הזה אני אסביר איך להעלות תוכן לכל עמוד של שיעור באתר חברים. אז בסרטון הקודם אנחנו יצרנו את הקורס ושייכנו לדוגמה שלושה עמודים. עכשיו אנחנו נגיע לעמודים האלה ונערוך אותם. אז אנחנו נלך ל-Pages, All Pages. ונאתר את העמודים שיצרנו. יש לנו פה עמוד אחד, אפשר לצפות בו משאר העמודים כאן. פה אין לנו את האופציה להציג את כל העמודים, רק אנחנו יכולים לעשות Next כאן או פה לראות את העמוד הבא אחריו שמציג את הרשימה. אז יש לנו פה את 2 ו-3 ו-1 נמצא פה למטה. דבר נוסף, אם אתם מכירים את השם של העמוד כבר אתם יכולים פשוט לחפש אותו לפי השם ואז הוא ייתר אותו. אוקיי, אז אנחנו הולכים לעמוד הראשון. זה עמוד שיכול לכלול בפנים מלל של פתיחה וכבר להתחיל בשיעור הראשון. אוקיי? אז אנחנו נלחץ על Edit. וכאן אנחנו נסמן כמה דברים. אנחנו נרד למטה, איפה שרשום PB Theme Page Options. אוקיי? ואנחנו נסמן את הכל. מה זה עושה? לא ניכנס יותר מדי לפרטים, אבל זה מונע כל מיני דברים מיותרים שיופיעו בתוך העמוד. אוקיי? נלחץ Update. אוקיי. יופי. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה ניכנס ל... אנחנו לא נערוך את התוכן מכאן. וזאת הסיבה שהתקנתי איזשהו תוסף מאוד מיוחד שנותן מלא אופציות מבחינת עריכה ויש לו גם תבנית מאוד מיוחדת עבור אתר חברים שאפשר פשוט לערוך אותו והוא נראה יותר יפה. אז אנחנו ניכנס אליו. רק שנייה. אוקיי. אז היינו בעניין העריכה של העמוד, אנחנו לא נערוך את העמוד מהאזור הזה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט מאוד נלחץ על האייקון כאן, הכתום, אלה צעדים שצריך לעשות לגבי כל עמוד ועמוד, כל שיעור ושיעור של הקורס. יופי, פה מה שאנחנו רואים פה באופן, נגיד ככה, זה התוסף עם מלא אופציות. אתם רואים פה מלא פונקציות, אני לא אכנס להכל כרגע. בגדול, מה שהתוסף הזה מאפשר זה לעשות דרג אנד דרופ לכל מיני אלמנטים לתוך העמוד שאתם תיצרו. וזה אלמנטים כמו לדוגמה להוסיף סרטון, להוסיף טקסט, להוסיף כפתור, להוסיף תמונה, להוסיף טבלת מחירים, מלא דברים ומלא פונקציות שיש פה. פשוט זה, התוסף הזה מאוד, מאוד מלא באופציות שאפשר להשתמש בהן. אז אני לא אכנס לכולם, מה שאני ממליץ זה פשוט מאוד לשחק עם זה בתור התחלה. להבין את כל הפונקציות, כי אני יכול לעשות מלא שעות של סרטוני הדרכה על איך לשנות דברים ואיך לשנות צבעים ואיך לשנות את זה ואיך לשנות את ההוא וזה לא ייגמר, והדרך הנכונה לעשות את זה זה שמי שהולך לעבוד על זה פשוט יישב איזה שעה שעתיים ופשוט יבדוק מה כל דבר עושה בכדי שהוא יוכל להבין. גם אז הוא לא ב-100% ידע יזכור את הכל, אבל לפחות פחות או יותר את הדברים העיקריים שיהיה לו בראש כבר מה
כבר מה, את ההתחלה הבסיסית שיוכל לדעת, אוקיי, מה אני הולך לעשות, זה הדברים שעושים את זה, זה הדברים שעושים את זה, והשאר זה עניין של ניסוי וטעייה ומשחק. אז בוא נעשה איזשהו טסט קטן ככה לניסוי הזה. אנחנו נראה שיש לנו פה איזשהו טקסט שהוא לא יופיע בעריכה, הוא פשוט מסביר מה אפשר לעשות, אוקיי? Your page is empty, click the icon, כבר לחצנו על האייקון הזה, and add new row, אוקיי? You can then load the template, אני אסביר על זה גם כן יותר מאוחר, clone an existing page, clone זה להעתיק, לשכפל איזשהו עמוד קיים, ולהתחיל לבנות מ-0. אז אנחנו נלחץ על ה-Add New Row, ואז ייפתח לנו אופציות של מערך שאנחנו רוצים שיהיה ה-Row הזה. אנחנו רוצים שזה יהיה קובייה בפני עצמה, שני קוביות, אוקיי, שורות. מה זה אומר? בוא נבחר לדוגמה קובייה, אוקיי? נפתח לנו אופציה שאנחנו יכולים לשנות פה את הצבעים של הקוביה, את הכותרת, את הצברי רקע, את האורך, כל מיני פונקציות כאלה ואחרות, אני לא אגע בהם, אפשר לשחק עם זה. נלחץ על close. מה שקרה כאן, אחרי שלחצנו על זה, על add new row, על הקוביה של הקוביה המרובעת, יש לנו עכשיו פלוס פה. אנחנו נלחץ על הפלוס הזה, ואז יש לנו פה כל מיני אייקונים עם כל מיני דברים שאנחנו יכולים להוסיף לדבר הזה. יש פה לשוניות, כל לשונית תציג אופציות אחרות. אז אתם רואים שיש פה המון דברים שאפשר לעשות, אוקיי? אבל בואו ניקח את הדבר הכי פשוט שאנחנו רוצים, אוקיי? זה פשוט מאוד טקסט. אז אנחנו נלחץ על הטקסט. והוא ייתן לנו איזשהו פה טקסט לדוגמה, ויפתח לנו את החלון בצד כאן. זה הטקסט שמופיע פה. אנחנו רוצים לשנות את הטקסט הזה, נלחץ על Open in WordPress Editor, ואז יש לנו את האורך תוכן של WordPress, אנחנו יכולים לשנות את הטקסט, לשחק עם הפונטים, להגדיל וכדומה. אפשר לשנות גם צבעים מכאן, וכל מיני אלמנטים של אפקטים שאפשר לעשות, שזה פשוט מדהים. זה עניין של משחק, אני מציע פשוט לשחק עם זה. אז אנחנו נסגור את זה. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף סרטון, אוקיי? אז נחץ על Add New Row. בוא נגיד שאנחנו רוצים סרטון וטקסט לידו, אז אנחנו נבחר שני קוביות, אוקיי? בקוביה הזאת, בוא נסגור את זה, לקוביה הזאת אנחנו נבחר איפה הסרטון, טה-טה-טה, לאתר את זה. וידאו, בבקשה, וידאו. יש לנו פה עכשיו אפקט של וידאו, הוא נותן פה דוגמה שהוא כבר שם באופן אוטומטי, פותח לנו את החלון בצד ימין ואומר, אוקיי, יש לכם וידאו מיוטיוב, פשוט ציינו את הקישור. תרדו למטה, אתם רוצים לשנות את הגודל וכל מיני אלמנטים נוספים, בכיף, תעשו את זה ותשחקו עם מה שאתם רוצים. פה, כמו שהסברתי, אפשר להוסיף טקסט או כל דבר אחר, אבל בוא נוסיף איזה משהו אחר, בוא נוסיף למקרה הזה סתם איזשהו יש לנו פה אופציה להוסיף גלריה, גלריה של תמונות. טוב, זה לא פונקציונלי נראה לי לדעתי. אפשר למחוק כל חלק על ידי לחיצה של X כאן, delete. אומר, אתה רוצה לבטל? כן. בוא נוסיף משהו אחר. image
יש לנו פה תמונה, אנחנו יכולים להעלות פה תמונה ב-upload, בוחרים איזושהי תמונה או מעלים תמונה מהמחשב, אז בוא נבחר סתם איזושהי תמונה כאן, נלחץ select, ואנחנו יכולים לשחק פה עם המידות, custom dimensions וכל מיני דברים נוספים שחבל על הזמן, פשוט לשחק עם זה. אז שוב פעם X פשוט מאוד עושה delete. על העיפרון אנחנו יכולים לחזור לאזור העריכה, אוקיי? drag and drop, יש לנו פה אופציה פשוט מאוד ללחוץ ולגרור את זה לאן שאנחנו רוצים, במידה ואנחנו פתחנו עוד new row ודברים כאלה. יש לנו אופציה פה גם להעתיק, לשכפל, זה עניין, אני מציע שפשוט תשחקו עם כל הפונקציות פה ותראו מה כל דבר עושה. אנחנו, נגיד אנחנו רוצים את כל החלק הזה להוריד אותו לגמרי, כאילו לבטל אותו. אנחנו נראה קודם כל שלמעלה כל חלק מתייחס לאותו אזור, מופיע את האייקונים שאנחנו רוצים לעשות עליהם X בשביל לבטל את זה ולשים משהו אחר, נכון? אבל בוא נגיד אנחנו רוצים לבטל את שניהם ביחד, אוקיי? אנחנו לא רוצים את כל החלק הזה, אז פה בצד שמאל יש לנו delete, אז הוא אומר sure you want to delete this row, yes, זה מחק את זה. ואנחנו יכולים להוסיף כמה עמודות שאנחנו רוצים ואיך שאנחנו רוצים, וזה לא נגמר, זה פשוט אין אופציות שקיימות, הן אין ספור. ברגע שאנחנו מסיימים לבנות את הדף, הוא מדי פעם פשוט מאוד ללחוץ על save page. מה שזה עושה זה שומר את כל זה על מנת שאחר כך תוכלו לחזור וללחוץ על אייקון ואתם תחזרו לאותו עמוד שבו אתם יכולים לערוך. עכשיו אני כבר בניתי, יש לי כבר טמפלט מוכן לתוך האזור של אתר חברים, זאת אומרת שאפשר להשתמש בו בשביל התוכן לכל עמוד ועמוד, ואם אתם רוצים להשתמש בו אז בכיף, זה נראה לי דעתי עדיף להתחיל מאפס, אבל אני מציע לפני שאתם מתחילים להתעסק עם הדף הזה, אם אתה תבנית הזאת שאני אראה לכם עוד מעט, אז אני מציע קודם כל לשחק עם התוסף בדף פשוט, לראות מה כל דבר עושה, ואז אחר כך לעבוד עם זה. אז איך אני מעלה את התבנית הזאת? אני לוחץ על load page, ופה load template, כאן אני בוחר את Members Training Page ולוחץ על Load. אוקיי, זה התבנית. זה התבנית מאוד פשוטה מבחינת התצוגה שלה, לא פשוטה, כאילו מסודרת יפה יותר, נכון האמת. וכמו שאתם רואים יש פה כפתורים, למשל מי שרוצה להוריד קובץ של PDF או להוריד איזשהו משהו, אתם יכולים לשנות את הטקסט כמובן, לוחצים על עיפרון, אפשר לשנות פה כל דבר, אוקיי? אז כל עמוד שאתם מעלים פשוט מאוד תעשו את זה, אני אשנה פה, בואו נעלה את הלוגו, פשוט נמחק את זה, אנחנו לא צריכים את זה כרגע, זה לא נחוץ. חזרנו בחזרה, אני חץ על קונטול. נעלה את זה עוד הפעם, load page. בכל מקרה, אני הולך לסדר קצת את העמוד הזה, אבל אתם תוכלו להשתמש בו, זה יהיה תמיד העמוד של הטמפלט של שנקרא Membership Training Page, אוקיי? ואני הולך לסדר את זה ופשוט מאוד תשתמשו בו כל הזמן.